שלום לכם. הקיץ כבר כאן, אנחנו רוצים ליהנות ממנו, אבל גם לשמור שהבריאות שלנו לא תיפגע. אז איך להיות חכמים בשמש? רובנו אוהבים את השמש וזה בסדר. זה מקור לשחרור של אנדורפינים, מקור לויטמין D, אבל בזמן מסוים של היום בארץ החמה שלנו השמש מסוכנת. קבוצת סיכון שכוללת בעצם אנשים שהם בהירים מאוד, ג'ינג'ים, בלונדינים, אנשים שעברו כבר גידולי אור בעבר, מלנומה, גידולי אור אחרים, אנשים שמקבלים תרופות מסוימות, תרופות שמגבירות את הרגישות לשמש. כל האנשים האלה צריכים זהירות יתר. זה אומר לא להיחשף לשמש במידת האפשר, אבל באנשים האלה הסיכון הוא גבוה. לכן הם חייבים לחבוש כובע רחב שוליים אם הם יוצאים החוצה, לשים משחת הגנה, משחות ברמת הגנה בין 30 ל-50, לא פחות, לחסות את האזורים הגלויים, חשוב מאוד, ואנשים שעובדים בחוץ לעבוד עם בגדים ארוכים, ובעיקר אפילו בנהיגה לחסות אזורים שהם לא מוגנים, כמו אנשים שאין להם שערות על הראש, ללכת עם כובע גם כשהם נוהגים. לאוכלוסייה הרגילה מספיק לא ללכת לים בין השעות 11 בבוקר ל-4 אחרי הצהריים, וכמובן להישמר עד כמה שאפשר לחזור על מריחה של משחות עם הגנה לשמש לפחות כל שעתיים אם נכנסים למים וימזים, ובמידת האפשר כיסוי, בעיקר ילדים קטנים שצריכים ללבוש בגדים, בגדי ים שמגינים בצורה טובה. אז שנעבור את הקיץ הזה בשלום, בבריאות, ושיהיה גם כיף.